אנחנו קוראים בתלמוד עשר הספירות, כרך א', חלק ג', בעמוד 180, דף קפ', בהסתכלות הפנימית, פרק יב', אות ב'. כותרת, עוביות נקראת הכל, והי בחינות שבה נקראות מצח, עין, אוזן, חותם, פה. אות ב. והנה נתבאר היטב עניין יציאת ה' פרצופי אק זה מזה הנקראים גלגלת, אב, סג, מה ובון. ותדע שה' בחינות מסכים אלו נקראים ה' הבלים. כי עוביות שבמסך מכונה בשם הבל באופן שפרצוף גלגלתא דאק יצא מהבל הפה, שהוא בחינה ד', ופרצוף אב דאק יצא מהבל החותם, שהוא בחינה ג', ופרצוף מה דאק יצא מהבל העיניים, שהוא בחינה א', ופרצוף בון דאק יצא מהבל המצח, שהוא בחינת כתר, דהיינו שורש האביות. שוב אות ב', כותרת. עוביות נקראת הבל, והי בחינות שבה נקראות מצח, עין, אוזן, חותם, פה. אות ב' והנה נתבער היטב עניין יציאת ה' פרצופי אק, זה מזה, הנקראים גלגלת, אב, סג, מה ובון. ותדע שהי בחינות מסכים האלו נקראים האי הבלים, כי אוביות שבמסך מכונה בשם הבל, באופן שפרצוף גלגלתא דאק יצא מהבל הפה, שהוא בחינה ד', ופרצוף אב דאק יצא מהבל החותם, שהוא בחינה ג', ופרצוף מה דאק יצא מהבל העיניים, שהוא בחינה א', ופרצוף בון דאק יצא מהבל המצח, שהוא בחינת כתר, דהיינו שורש העוביות. אות ג', כותרת. בעוביות דבחינה א', והשורש דאק נתחברה הבחינה ד' ועל כן היה בהם זיווג דהקאה. אות ג' ואין להקשות, הרי הבל העיניים שהוא בחינה א', עוביותו קלושה ואינו מספיק לזיווג דהקאה. ומכל שכן, הבל היוצא מן המצח שהיא עוביות דה שורש, שאינו מספיק לזיווג דה הקאה. והעניין הוא, כי מטרם שנעשה זיווג על הבל העיניים, נתקן שם דבר חדש, המכונה צמצום ב', שהוא סוד עליית בחינה ד' לבינה, ומשום זה נתעבו על ידה בחינה א' ובחינת השורש עד שהיו מספיקות לזיווג דאהקאה, כמו שלמדנו במקומו. ומה שעולם הניקודים שיצא מהעיניים נקרא סג, ועולם האצילות נקרא מה החדש שיצא מן המצח, ומשום שיש שם בית קומות, זכר, ונקבה. כי בעולם הניקודים נשאר רשימות דהתלבשות דה מבחינה ב' שנתחברה עם הרשימו דהוביות מבחינה א', ויצא עליהן קומת סג המכונה זכר. וכן, בעולם הצילות נשאר רשימות דהתלבשות דה מבחינה א', שנתחברה עם העוביות דבחינת שורש, ומהתחברותן יחד יצא עליהן קומת מה, המכונה זכר, כמו שלמדנו במקומו. אבל מבחינת הרשימות דה אוויות, שהיא קומת הנקבה, לא הייתה אלא קומת בון. ועל כן נקרא מה הזה, מה החדש. לאפוקי מן קומת מה שבניקודים, שהוא מה הישן והקודם למה הזה. עוד דלת, מה ובון פנימיים וחיצוניים דאק. אמנם אלו בית קומות, מה ובון, שיצאו בניקודים ובעולם אצילות, כבר אינן נחשבות למה ובון דאק גופי. אלא לבחינת חיצוניות דמה ובון דאק. והוא, משום שנתקנו בצמצום ב' ואק כולו הוא צמצום א', אלא שבית קומות מה ובון אלו נכללו בפנימיות אק, מטעם שעברו דרכו ונקבעו בו. כי אין העדר ברוחני, ומה בון אלו שנכללו באק נקראים מה ובון דאק, או מה ובון הפנימיים דאק, שעליהם מלביש עולם הניקודים ועולם האצילות.